שלום לכם ובוקר טוב. אני אציג את האורח הראשון שלנו הבוקר, משה פוזיילוב, חוקר בכיר במכון משגב לביטחון לאומי, לשעבר בכיר בשבק, וחבר בתנועת הביטחוניסטים החשובה. זהו זה. אז אנחנו שמחים מאוד שאתה פה, ועניינים חשובים יהיה לנו בעניין ערביי ישראל, זה יהיה במוקד הנושא. לפני כל דבר אחר, סרטון אחד, בבקשה. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 האנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת תמידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. כל מי שמחובר לערכים יהודים, כל מי שהוא אינטלקט ואנחנו אינטלקטואלים, אנחנו נוביל את המדינה הזו, זה לא יעזור להם. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. תיכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. מילה אישית. הערוץ שלנו הינו ערוץ בלתי תלוי. מה המשמעות? אף אחד לא תורם לנו ושם הרבה כסף, והוא קצת, תכף נתייחס לזה, ואומר לנו עכשיו תשדרו מה שאני רוצה, או אל תשדרו מה שאינני רוצה. אנחנו בלתי תלויים, וזה ערוץ פתוח, מגוון רחב מאוד של אנשים עובדים בערוץ, דעות, רעיונות שונים, בלתי מצונזר. זהו, זה הערוץ שלנו, ערוץ טוב. על מנת לקיים אותו, אנחנו זקוקים לעזרה שלכם. והעזרה שלכם יכולה להיות בהרבה דרכים, מרכישת סדרה מהסדרות שלנו, הצטרפות לערוץ טוב, או לאחד הדברים הקבועים שלנו, קלה בתרומה ישירה, מתחת לנגן יש קישור, לינק, תלחצו, תיכנסו פנימה. זהו, אנחנו נודה לכם על כך מאוד. חוץ מזה, אני מבקש שבמהלך השידור תעשו לנו לייקים, תלייקו לנו לייקים, זה מפיץ מאוד מאוד את השידור. בנוסף לזה, שאלות והערות שלכם, ככל שהזמן יאפשר לנו, יעלו כאן, ומשה פוזיילוב ישמח לענות לכם. שלום לך שוב, משה פוזיילוב. בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. אני שמח מאוד, כל אחד שבא לאולפן, אז גם אתה, כמובן, שמח מאוד שאתה כאן, וחיוכך איתנו, ועכשיו בואו נצא לדרכנו. שמע, אתה עסקת שנים רבות בערביי ישראל, ובערבים בכלל, בשבק, ויש לי כמה שאלות נכבדות ביחס לחברה הערבית בישראל. לאחרונה היו שני פיגועים קשים ביותר. אני מוכרח להגיד שאחד הפיגועים היה מטרים ספורים ממקום שבו שהו שתי נכדות שלי. גם אם לא, הנפש משתגעת. אני מדבר על הפיגוע שהיה ביפו. פיגוע אחד הגיע אל-פחם, ואחד הגיע מחברון, והפיגועים כאן בארץ. ואני שואל, מה הנתונים לגבי מה קורה עם ערביי ישראל? אני לא מעורה היום בנתונים לאשורם, אבל אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על שנה של לחימה ברמה מאוד מאוד עצימה בשטחים ובלבנון, ופעילות מאוד אגרסיבית של ישראל גם במקומות האלה, אבל גם בשטחים ביהודה ושומרון, אז אני חושב שבסך הכל מה שאנחנו רואים מקרב ערביי ישראל זה סוג של הזדהות מסוימת עם עם מה שקורה עם ערבים מסביבנו, אבל יחד עם זה אני חושב שהם מגלים בסך הכל אחריות מאוד משמעותית ביחס להתנהגות האזרחית שלהם. זה עדיין לא סוגר את כל העניין הרמטית. מה זה אומר, מה שאתה מעלה? תראה, מה שקורה, אני חושב שגם... רגע, 10%? לא אמרתי 10%, אני אומר התנהגות משמעותית. 10%, אני לא יודע לדבר על אחוזים, אני לא אוחז במספרים. 5%, 2%, 20%. לא, אני לא יודע לדבר על המספרים האלה. אבל אני יודע לומר שמה שקרה בשנים האחרונות, 30 שנה בנגב, התחזקות מאוד משמעותית של התנועה האסלאמית. אני חושב שאם היית פוגש בדואים לפני 40 שנה ו-50 שנה, הם היו חברה נוודית והם היו חברה לא דתית. הם היו מוסלמים, אבל לא דתיים. אבל מה שקרה ב-30 שנה האחרונות, אנחנו רואים הליכה יותר ויותר שלהם
לכיוונים דתיים שהם אינדוקטרנ... שיש בוא נקרא לילד בשנו פונדמנטליזציה. התנועה האסלאמית, כן, השתלטה שם על הרבה חלקות טובות, ואני חושב שאנחנו מצד אחד רואים את הדבר הזה, מצד אחר אנחנו רואים גם פשיעה מאוד משמעותית בחברה הזאת, ולפעמים הדברים האלה מתלכדים. אתה אומר לפעמים, אז לצורך העניין אני לא מומחה, אבל ככל שאני למדתי בשנים האחרונות, תוך כדי עיסוקי אפילו כאן, וגם המרחק בין הארגוני הפשיעה והתנהגות פושעת, לבין ארגוני הטרור היא אפס. יש להם נשק, יש להם עוינות, יש להם גם כן רשת והתארגנות, ואלה נפגשים. יש לך ארגון פשיעה, יש לך גם כן ארגון בפוטנציה של טרור. אז אני חושב שהמרחק הוא גדול. אני מגזים? המרחק כן גדול? המרחק הוא כן גדול, כי עובדה. יש שם כמויות נשק שבהחלט צריכות להדאיג אותנו, צריכות להדליק את שירות הביטחון הכללית ולהדאיג אותו, צריכות להדאיג את משטרת ישראל, ויחד עם זה, אחרי שנה של לחימה, יש שם כמויות נשק אדירות. אתה לא רואה שהנשק הזה מופנה כלפי ישראל. כרגע. אני לא אומר שאין פוטנציאל, אבל עובדה. שנה שלמה של לחימה מאוד עצימה. עכשיו, מהניסיון שלי אני יודע. אני עצרתי לא פעם סוחרי נשק גדולים בקרב ערבי ישראל. מהרגע שהם היו נכנסים אלינו למתקן, הם אמרו, תראו, אנחנו סוחרי נשק, אבל עם שבק אין לנו עסק. אנחנו רואים בעצמנו... טוב, אז הם פחדים מהשבק. אני שואל אותך. כולם ברחוב הערבי יודעים איפה סוחרי הנשק נמצאים, נכון? זה לא אנשים סודיים, אחרת הם לא יכולים להיות סוחרי נשק. אדם שרוצה נשק והוא שייך לארגוני טרור, יודע לאן לפנות. זה שימכור לו את הנשק יכול לפשפש במעשיו, במניעים שלו, וככה, לא, גם לא מעניין אותו. לא, ולא אכפת לו למי, לאיזה ארגון, הוא רוצה נשק, הוא ימכור לו. כלומר, מקור אספקה נשק, אספקה של נשק, יש. זה כמעט בלתי נמנע שזה לא יזלוג לרחובה טרוריסט. אני מסכים איתך. אז בוא מפונה לך הלאה. כן. מה אנחנו עושים בעניין הזה? זה כלום. עושים, לא, לא, זה לא כלום. תראה, אני חושב שאם אתה מסתכל על כמויות, אני מסתכל על דברים שהם נמצאים גלויים היום. היום אני לא איש שירות ביטחון כללי, עשיתי את זה הרבה שנים, אבל אני כבר שנתיים וחצי לא קורא מודיעין. אז מה שאני נעזר בו זה להסתכל על מידע גלוי, מידע ש... מפרסמים ברשתות. פוזיילו והיקר, אתה חושב שזה השתנה בשנתיים אחרי? כן, זה רק החמיר. לא, מה שאני אומר, תראה, לדוגמה, אני רואה את אחוז המעצרים המנהליים שיש בקרב ערבי ישראל, הוא הכפיל את עצמו. זאת אומרת שיש שם אכיפה שלא היו רגילים אליה. זה לא דבר של מה בכך. אזרחים ישראלים, ערבים ישראלים, עצורים במעצר מנהלי, בכמויות הרבה יותר גדולות ממה שידענו אי פעם. זאת אומרת, אני חושב שהשנה... במהלך השנה האחרונה היו סדר גודל של קרוב לבין 50 ל-70 מעצרים מנהליים כאלה. זה לא דבר פשוט, זה כלי דרקוני, זה לא כלי נכון, שמפעילים אותו כלפי... אין לו מעט מידה במשפט, כן. בבקרה. ואני חושב שהעובדה שעושים את זה היא עובדה שמלמדת ששירות הביטחון הכללי יושב על המקומות האלה. השמיע הסברה הפוכה. כן. היות ורמת המעורבות שלהם בטרור גדלה והלכה, אני אומר, אם זה ככה, אני יודע. אני רוצה לבדוק את זה. אז יכול להיות, והיות, ואין לנו הוכחות שאנחנו רוצים לחשוף אותם, נאמר ככה, כן. עוצרים אותם מנהלית. אז תראה, אז אנחנו ניגש להנחה הראשונה שלך. בגלל שמעורבותם בטרור הלכה וגברה, אני מודד את זה בכמות פיגועים. כמות פיגועים שאנחנו סופרים אותם של ערבי ישראל בשנה האחרונה, תספור אותם, תגיד לי כמה מערבי ישראל היו מעורבים בפיגועים בשנה האחרונה. מה שזה אומר, זה לא שהם לא מעורבים. כמה היו מעורבים? אני חושב שעל כף יד אחת אתה סופר ויישאר לך. יש ירידה חרב מה שראינו. אני לא יודע ירידה, אני יודע להגיד לך שבסופו של דבר, נכון, זה כואב לנו, כי כל פעם זה ערבים ישראלים, זה חלק ממדינת ישראל, אנשים שנתפסים בעינינו ובעיני החברה בישראל, כחלק מהחברה בישראל, עושים דבר כזה, זה פוגע בנו מאוד. אבל יחד עם זה, המספרים הם מספרים קטנים. מה שאומר שני דברים, זה לא אומר שהם לא מעורבים, זה אומר שיש סיכול מאוד משמעותי של שירות הביטחון הכללי. איך עושים את זה? בין היתר, באמצעות חקירות, מאסרים, אוקיי. אבל גם מעצרים מנהלים. שמה, אני רוצה לעלות כאן אל שולחננו מורה, חבר, ידיד, אדם שאני מוכיר אותו ביותר, הפרופסור ארנון סופר, שבוודאי מוכר לך. איש עם הרבה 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 ריקורד של פורץ דרך והולך קדימה לפני כולם.
בין דמוגרף, אבל בין היתר בסוגיות האלה. הוא הראשון שהרים על נס את הציור של המפה של ההתנחלות של הבדואים בנגב. בכוונה אני משתמש במילה התנחלות, כי זה כל הזמן הקדימה, כולל ההתנחלות שנמצאת גם בגליל, כולל קניית אדמות בכפרים יהודיים מהראשונים ביותר, כפרים כאלה עם סגה גדולה של ראשית הציונות, לא רוצה להזכיר שם, זה דברים פשוט שמי שמתעניין בזה יודע את זה מיד, ואתה אומר לעצמך, רגע, נניח שערביי ישראל הם התרחקו מפעולות של שומרי חומות, אנחנו זוכים היטב מה שהיה אז, כן. נניח. האם זה לא נשאר בעינו ואולי אפילו מקצין הרצון שלהם להשתלט יותר ויותר על שטחים רבים יותר ויותר בישראל בגליל ובנגב? כן, אני חושב שיש פה, זה לא קורה סתם, אני חושב שיש פה יד מכוונת, יש פה יד מכוונת בטח ובטח של הרשות הפלסטינאית. אני רואה, תראה, הדברים הם מורכבים, אבל העובדה שהבן של מרואן ברגותי מתחתן עם ערבייה ישראלית, לדעתי זה לא משהו שקורה סתם, זה חלק מאווירה מסוימת ומרעיון לקשור בין זירות ובין גורלות ובין הקהילות, בדיוק. לא ידעתי שהוא קטן עם ישראלית. אז אני חושב... רגע, זה מקנה לו זכויות כלשהן? זה יכול להקנות... המדינה לא עצרה את זה? המדינה לא עצרה את זה, אין לה זכות לעצור את זה. יש לה זכות? לא, אין לה זכות. אם הוא לא מבקש... רגע, אני אתווכח איתך. אין זכות, כלומר, אין זכות מוסרית, חברתית, משפטית. את המשפטית אפשר לפתור. וברגע שאתה פותר את המשפטית, אתה פותר את האחרים. מה פירוש? אנחנו כעם מתגונן, חברה מתגוננת, ואני שלא לדבר על דמוקרטיה מתגוננת, האם אנחנו לא צריכים להתגונן מפני יבוא של ערבים מהגדה? אז בפני זה אתה יכול להתגונן, ואתה יכול להתגונן בצורה אפקטיבית. אתה יכול להגיד לו, תראה, אם לא היית כזה וכזה, והוא במקרה שלו גם היה מעורב בטרור, אז אני חושב שאתה יכול למנוע את זה בצורה אפקטיבית. אבל ככל שהחוק בישראל מתיר לאנשים להתחתן עם אנשים אחרים, אין חוק שמונע ממישהו רק אזרח של מדינה אחרת. תתחתני ותברי לשם. כן, זה כנראה מה שיקרה. החתונה עוד לא הראה? החתונה הראה, אבל כנראה שהם יגורו שם ולא יגורו כאן, כן. אבל זה רק הסימפטום. ברור. אני רוצה לומר, תראה, בסוף אנחנו חיים מאוד מורכבים, ואני חושב ש... אבל בגדול אני מאמין שיש איזושהי אסטרטגיה מכוונת. האסטרטגיה... שלהם. שלהם, כן. אני מקווה ואני מתפלל שגם לנו יש אסטרטגיה. יש? אני חושב שכן, כן. טוב, תכף תספר לי מהי. אבל זה אסטרטגיה, לא רואים את התוצאות שלה עכשיו, אתה תראה את זה בעוד 20 שנה. תכף אני רוצה לשמוע. אבל אני חושב שיש אסטרטגיה מכוונת, והאסטרטגיה היא להשתלט על כמה שיותר אדמות, על כמה שיותר שטחים, ולייצר חיבורים דה פקטו בין הנגב לבין שטחים ביהודה ושומרון, לבין שטחים באזור ירושלים, ואני חושב שישראל, מדינת ישראל, לא מתמודדת עם זה בצורה אסטרטגית. יש פה סתירה בתוך דבריך. מצד אחד אתה אומר לי, יש אסטרטגיה, ותכף נדבר על זה, ואת התוצאות נראה בעתיד. מצד שני אתה אומר, לא, אין אסטרטגיה. תראה, אני חושב שמכון משגב שבו אני פעיל, אז הוא מכון שמציע לנהל אסטרטגיה ציונית, מה שנקרא, והוא גם פועל ועושה דברים בכיוון. אני מקווה שיש עוד ארגונים מהסוג הזה שעושים את זה, ובסוף זה ייקח לא מעט שנים עד שנראה את התוצאות. משה פוזיילוב, ספר לי מה האסטרטגיה שאתם מפתחים. אחר כך אני רוצה להעלות בפניך כמה אסטרטגיות הנוהגות בישראל, כולל הצעה ישנה של ארנון סופר, תכף נדבר על זה. אבל בוא נשמע. מכון משגב האסטרטגיה. תראה, זה לא, זה, אנחנו מדברים במכון משגב על... על תוכנית שמדברת על ישראל, ישראל פרויקט 2, שבעצם אנחנו רוצים לחבר, להבין את הנקודות שבהם יש, הם נקודות הכשל או נקודות בעיות השורש של מדינת ישראל בהיבטים של חברה, של התיישבות, של צבא, ושל אידיאולוגיה ציונית, ואנחנו מנהלים את הדבר הזה במקביל עם הרבה מאוד גם חברים בתוך המכון, אבל גם עם הרבה מאוד קבוצות מחוץ למכון. קבוצות שמה? יהודים, ערבים? יהודים.
אבל אנחנו לא פוסלים אף אחד לבוא ולדבר איתם, אנחנו נמצאים גם בקבוצות... הזכרת את הצבא. כן, גם בקבוצות שהן לא תמימות דעים איתנו, אנחנו מנהלים את הדיאלוג הזה, כי אני חושב שהקרע שקרה פה בשנת 23 הביא לנו כל כך הרבה כאב, שאנחנו צריכים ללמוד איפה המאחד בינינו יכול להביא לשיפור, ואני חושב שבהיבט הזה יש סיכוי הרבה יותר גדול ממה שאנשים יודעים להבין אותו. זה יפה, משפט יפה תלית באוויר, אני לא אומר את זה באירוניה, קצת, נאמר, מה זה קשור לעניין הערבי הישראלי? אני חושב אנחנו ש... אנחנו מחפשים, תזכור, פתרון אסטרטגיש לבעיה הערבית-ישראלית. שאתם וואו, במכון. פתרון אסטרטגי לבעיה הערבית-ישראלית. אמרת זה... שאתם עוסקים בזה במכון. כן, אבל אתה צריך להבין שמדינת ישראל היא מדינה שהיא מרושטת בשסעים. ואני חושב שהרצון שלנו לייצר איחוי של השסעים האלה הוא רצון חשוב. אני חושב שהחברה הערבית, כמו שאנחנו מציגים אותה, או כמו שהצגת אותה פה, בתחילת התוכנית, שכולם או שחור או לבן, היא הרבה יותר מגוונת מזה. ואנחנו צריכים לדעת להתחבר אל הגוון שיודע לדבר איתנו, רוצה לדבר איתנו, ורואה את עצמו חלק מאיתנו. ויש כזה. כמובן, יש כזה. טוב, קודם כל, אם ישתמע מדבריי שאני חושב שהחברה הזו היא שחור לבן, אני אינני חושב כך, בכלל אני לא יודע אם יש חברה שהיא שחור לבן, אבל שמע. אני אמרת לך, אני חשבתי שנשמע ממך על איזושהי תוכנית של המכון שלכם, שאתם עובדים עליה. אתה אמרת שאתם כן עסוקים באסטרטגיה. נגדיר, עוסקים בעתיד, ומציבים תוכניות. יש לכם כבר תוכנית עם תחילת גיבוש שאתה יכול להציג אותה, או אינך רוצה להציג לי, אותה? לי אין יכולת להציג את התוכנית הזאת, אבל יש תוכנית שעובדים עליה, היא בשיא העשייה שלה. מי שמנהלים את התוכנית הזאת זה פרופסור קובי מיכאל, ופרופסור גבי סיבוני, וכולנו למעשה עובדים אצלם בהרבה תוכניות משנה אחרות בתוך הדבר הזה. אוקיי, בסדר. שמע, אני אעלה בפניך כמה וכמה וכמה מבין, נקרא לזה, אלה שעסקו בתוכניות העתיד בעבר, בהווה, אינני יודע. בוא נתחיל עם גנדי. גנדי בא שם על השולחן, גם בשם זה הגיע לכנסת, זה היה הדגל שלו, טרנספר. תוכנית שנייה, ש... אני זוכר, נניח, יולי תמיר צועקת עליי, שאני דגלתי בתוכנית האחרת, ואומר לי, אתה טרנספריסט. לא אכפת לי. תוכניתו של ארנון סופר, שאחר כך ליברמן אימץ אותה אל חיקו, אני מודה שאני עשיתי עליה קמפיין בזמנו ברשות השידור, לקחת את כל הגוש הגדול שנקרא המשולש, למתוח את קו הגבול לא מזרחית, אלא מערבית, בגב שלו, נניח מסלול של כביש 6, לא חשוב עכשיו איפה, ולהודיע להם, לערביי ישראל אנשים שם, אף אחד לא מגרש אתכם מביתכם. אבל מכאן בלך אתם שייכים לפלסטינים, לירדן, מה שאתם רוצים. אומר לך על זה אגב, שאומר לי טל ברקאי, אני מתנגד לתוכנית הזו, גם אם היא טובה. למה? כי זה שטחי ארץ ישראל, לא רוצה להחזיר. אז גם ההיבט הזה, בוא תחץ אליו. ישנה עוד הצעה של דומני ליברמן, מלבד הצעתו שאימץ את ארנון סופר, אמר, בוא נעשה מבחן נאמנות כל ערבי ישראל, כלומר, או אז יצטרך כל אזרח בישראל להצהיר נאמנות, ומי שלא יצהיר ולא יחתום על משהו, או לא יגיד אני מאמץ את, לא יודע מה, לא משנה כרגע, נניח את התקווה או משהו כזה, מורידים ממנו זכויות אזרח למיניהם. מה אתה אומר? אני חושב שיש פה הרבה... רגע, רק תוספת, אני רוצה... כאיש ביטחון שתיקח את הפרספקטיבה הביטחונית לכל הדברים האלה, להצעות השונות. תראה, אני חושב שאנחנו לא יכולים לוותר, בטח לא על שטחים באזור המשולש, ואני חושב שאנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד ביום אחד, גוש גדול של אזרחים ישראלים... למה אנחנו לא יכולים? לא שייך לפה, כי זה בעצם יוצר איזשהו... איזשהו התחלה של משהו שאתה לא יודע לאן הוא ימשיך. אני חושב שיש, תראה, יש לנו אזרחות. אנחנו מאוד מעריכים את האזרחים שלנו, ואנחנו מדינה ששומרת בקנאות על הרעיון האזרחי. על הרעיון האזרחי, נכון. כן. ואני חושב שלקום יום אחד ולהגיד, אתם יותר לא פה, זה משהו שפוגע בזה. אגב, יש להם גם מה לומר, אני מניח, בעניין הזה.
ואני חושב שכמו שאני מכיר את החברה הזאת, חלקים מאוד גדולים ממנה רוצים להישאר אזרחים ישראלים, והם מעריכים את הדמוקרטיה, והם רוצים להיות אזרחים, אזרחים לא רק שווי זכויות, אלא אזרחים מועילים בחברה הזאת. ואני חושב שהרעיון להוציא אותם באבחה אחת מחוץ לגדר, הוא רעיון לא טוב. טוב, אני עוד נחזור לזה אחר כך לנושא הזה. טרנספר, גנדי. בסדר, גנדי היו לו כל מיני רעיונות, אני פחות יכול לאמץ את הרעיונות שלו, הוא היה אלוף פיקוד, אלוף פיקוד מאוד מרשים בצה"ל. אני גם מבין מאיפה הרעיונות שלו נבעו. מדי פעם, במיוחד כשאני כועס, חלק מהרעיונות האלה קופצים לי לראש, אבל אני לא חושב שטרנספר זה משהו ש... מבחן נאמנות שרבים מתוכנו אומרים, וואלה, זה רעיון. אני אף פעם לא באמת בדקתי את הדבר הזה. אני חושב ש... זה משהו שאולי שווה ללמוד אותו. אני לא יודע להיכנס לעומק של הדבר הזה. מבחן נאמנות, איך אתה בודק נאמנות? מי שימלא תפסים? אפשר למלא תפסים. מה זה עוזר? זה משאיר אותנו באותו מקום. זה לא מבחן אמיתי. יש מבחן אמיתי לנאמנות. מה המבחן? אני חושב ש... אני, רגע, דע לך, אני מכיר את הנושא, ואני כל הזמן אומר לעצמי, אילו אני גר, אני בעצמי, ו... נניח שאני יהודי במדינה זרה שמבקש ממני הצהרת נאמנות, ואני חי בדיאלקטיקה עמוקה מול המדינה הזו, ואני רוצה להמשיך לחיות, מה מצהיר לכם נאמנות? מה אכפת לי? אז תגיד לי, מה זה מבחן נאמנות? אני חושב שמבחן נאמנות הוא מבחן של מעבר לחתימה, זה להצהרה. למשל. מבחן נאמנות זה להיות אזרח שומר חוק במדינת ישראל. זה דרישה לא... פנימית מכל אזרח. כן, אבל אתה מבין שאתה אומר את זה, כי אתה לא מכיר את החברה הערבית. בחברה הערבית יש שתי מחויבויות שקודמות למחויבות הזאת. המחויבות הראשונה זה לשבת ולחמולה. זאת המחויבות הראשונה. המחויבות השנייה היא לדת, לאסלאם. המחויבות השלישית היא רק המחויבות לחוק המדינה. משום מה זה... זה המעגלים שהם חיים בהם. ועכשיו אתה חושב... שחתימה כזאת או אחרת יכולה לשנות את המעגל הזה? לא. אני אומר, כשאתה מחויב למדינה, אז אתה גם תורם לה, אתה עושה שירות משמעותי, אתה נותן, אתה לא חייב לעשות שירות צבאי קרבי, אתה יכול לעשות שירות לאומי, ועוד כהנה וכהנה דברים, שאני חושב שאפשר לבחון את זה בדבר הזה, ולא בדברים האחרים שציינו. ואלה ש... ואתה שומע את הקולות האלה בטח בישראל, אם אני שומע מן הסתם גם אתה, האומרים, הגיע הזמן שנחיל עליהם את חוק שירות צבאי חובה. ונסנן אותם, ונשים שבק שיבדוק אותם וכו' וכו'. אני מאוד לא מזדהה עם זה, כי אני לא יודע איך זה יכול לעבוד, זה לא יעבוד. מה אתה אומר על זה? אני לא מזדהה עם זה. גם אתה לא. חושב, כן. אני חושב שהשירות השירות כשירות צבאי נקודה בלבד, הוא גישה לא נכונה לדבר הזה. אני חושב שאנחנו צריכים גם להראות חמלה, לסיטואציה שבה הם חיים. והסיטואציה היא שבסוף האחים שלהם נמצאים בצד השני, ולבקש מהם לייצר פעילות צבאית נגדם, זה קצת יותר מדי. אפשר אבל לדרוש במקומות אחרים שהם יבואו לידי ביטוי. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 אנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח, החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת תמידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. כל מי שמחובר לערכים יהודים, כל מי שהוא אינטלקט ואנחנו אינטלקטואלים, אנחנו נוביל את המדינה הזו, זה לא יעזור להם. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. תיכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב.